עכשיו משהו פחות אופטימי. מה לעשות, זה החיים, אבל חשוב. דיברנו רבות, גם בתוכנית שלנו, על השינויים אותם מוביל מוחמד בן סלמן, יורש העצר של סעודיה. אחד הסמלים בהם הוא התהדר, היה שינוי החוק האוסר על נשים לנהוג. אבל אולי התמונה לא כל כך ורודה, כי בצד תקדימי, לפני מספר ימים, נשפטה אחת מהפעילות המרכזיות שהובילו שם לשינוי הזה, בבית משפט מיוחד לטרור, באשמת פגיעה בביטחון הלאומי. איך מיישבים את שני הדברים הללו תחת יורש העצר הלכאורה רפורמטור? על כך אנחנו רוצים לדבר איתך, דוקטור מיכל יערי, מומחית למדיניות המפרץ מהאוניברסיטה הפתוחה ואוניברסיטת בן גוריון שבנגב. שלום מיכל. בוא קודם כל... אהלן, מה שלומך? בוא שנייה רק את פרטי המקרה. אני לא בטוח שאני יודע לבטא את שמה טוב. יוג'יין. זהו, יוג'יין. חשבתי שזה אינגלוז, אבל טוב. מה הסיפור בשתי מילים? לוג'ני היא מנהיגת המאבק שמזוהה בעצם עם הצלחה היסטורית. לוג'ני הצליחה לגרום לכך שאנשים הסעודיות יכולות לנהוג, ולא רק זה, היא גם הובילה קמפיין מאוד מאוד אגרסיבי ומוצלח, שבסיומו הרבה מאוד מהאנשים בסעודיה זכו לחופש מהאפוטרופוס שלהם. זאת אומרת, לוג'ני פעלה רבות בכל מיני אופנים כדי לגרום לכך שהאישה הסעודית תהיה משוחררת יותר, והביטוי שאנחנו מדברים עליו כמובן קשור לנהיגה. עכשיו, לוג'ני... בן סלמן... בן סלמן אפילו התהדר, או לפחות לא הכחיש, את זה שהוא רוצה רפורמות ורוצה קדמה גם במובן של זכויות נשים. אז איך את מסבירה את זה שמשפט, בית משפט שופט אותה על סעיפי טרור בגין קידום הקמפיין הזה להתרת נהיגה לנשים? יש כאן מסר מאוד מאוד ברור שמוחמד בן סלמן מנסה להעביר. סעודיה לא תהיה מדינה דמוקרטית. אזרחים סעודים לא יצאו לרחובות ויפגינו על זכויות דמוקרטיות, ובסיום המאבק שלהם הם יוכלו לקבל את אותן זכויות שמקבלים במערב. זה לא יקרה. חלק מהביטוי של הדבר הזה זה להציג את לוג'ן בתור טרוריסטית. הרי היא נשפטת בבית משפט לענייני טרור. ודרך אגב, היו לי לא מעט שיחות עם סעודים בנושא הזה, ואתה תשמע גברים שאומרים לי, על מה את מדברת? הגברת הזו יצרה קשר עם אויבי הממלכה. זאת אומרת, אותו קמפיין שמציג אותה כטרוריסטית, הצליח באופנים כאלה ואחרים אצל חלקים מסוימים בציבור הסעודי. אז ברגע שאנחנו מציגים אותה כטרוריסטית ולא כזו שהובילה מאבק לגיטימי, אז הדרך היא הרבה יותר פשוטה וקלה להכניס אותה לכלא לכל כך הרבה זמן. עכשיו, יותר מזה, אל תשכח שמוחמד בן סלמן, ברגע שהוא מציג את לוג'ן כטרוריסטית, הוא לוקח קרדיט על כל המהלך הזה. האפשרות של אנשים לנהוג לא נוצרה בגלל שהן יצאו באיזשהו קמפיין מאוד מאוד אגרסיבי ומוצלח. האפשרות הזאת של נשים לנהוג התקבלה אך ורק בזכותי, בזכות מוחמד בן סלמן. כלומר, אתן היום נוהגות בגלל שאני אפשרתי לכם את הדבר הזה. כלומר, בעצם נראה אותם אם אני רק מבין נכון. מוחמד בן סלמן, אני לא יודע אם הוביל, אבל לבטח תמך בהרשעתה בסעיפי טרור, לא בגלל שיש בעיה עם זה שנשים ינהגו, אלא בגלל שיש בעיה עם האופן שבו היא הפעילה את הקמפיין הזה. זאת אומרת, אני אגיד מה יקרה פה, ואף אחד פה לא יצא לרחוב ויקח על עצמו איזה קמפיין שיוביל לשינוי. זה בעצם העניין. אני חייבת לחדד נקודה מאוד מאוד חשובה. כשאנחנו מדברים על מתן זכויות לנשים, אנחנו לא מדברים רק על נשים. החברה בכללותה מרוויחה, ואני אתן לך דוגמה קונקרטית באשר לנהיגה. ברגע שאופשר לנשים לנהוג, מה הייתה התוצאה המיידית? התוצאה המיידית היא שמשפחות שהחזיקו נהג, עובד זר, כדי שיערוך את אותה נסיעות לנשים שלא יכלו לנהוג, לא צריכות לשלם יותר את המשכורת הזו. אנחנו מדברים על חיסכון חודשי של משפחה בסעודיה בסדר גודל של 3,000 שקל. יותר מזה, אנשים יכולות להשתלב בשוק העבודה, מה שמוריד את הלחץ הכלכלי לאותן משפחות, והתרגום של זה, אנשים לא יוצאים לרחובות בגלל שהם לא רעבים ללחם. המסקנה היא שהמהלך הזה תרם בראש ובראשונה למוחמד בן סלמן, הוא נתן לו הרבה מאוד קרדיט בציבור, ולכן ברגע שהוא מייחס את זה לעצמו ולא למנהיגות המאבק, הוא מצליח באמת להשיג את אותם רווחים פוליטיים. טוב, בוא נראה את עוד משהו. אז רק שנייה, בוא נעשה הפסקון קטנה, התנחתה, כדי לשמוע את אחד את אחיה של גיבורת הפרשה מדבר על מה שקרה שם לאחותו. הנה. Everything that is happening so far is basically a PR stunt, and there hasn't been any real progress in terms of protecting the rights of human beings in Saudi Arabia. So the fact that they have given some basic rights, but at the same time committing gross human rights violations, it's like going one step further, but also going 10 steps backward. מיכל, השאלה היא בחשבון כולל איך צריך להסתכל על סעודיה ועל בן סלמן.
האם אנחנו אומרים רפורמטור שמקדם את החברה הסעודית, כי הוא נותן לנשים לנהוג, הוא מוציא את הנשים מהבית אל המרחב הציבורי, או מי שבסופו של דבר מכניס לכלא על סעיפי טרור, אישה רק בגלל שהיא פעלה באמצעים דמוקרטיים, ואז הוא אנטי-דמוקרט, ואי אפשר להיות דמוקרט אם אתה לא מאפשר את זה, אפילו אם אתה בעד נשים. מה החשבון הכולל? מה אנחנו עושים? אנחנו בעצם מנסים להכניס אותו לתוך מגירות. או שאתה טוב לאזרחים שלך, או שאתה רע לאזרחים שלך. מוחמד בן סלמן לא מצליח להיכנס למגירות האלה. האדם הזה הוא מאוד מאוד מורכב, הוא רב פעלים. מצד אחד הוא באמת תרם תרומה משמעותית מאוד לאזרחים, ובעצם זה שהוא פתח את הממלכה הזאת בפני דברים שהיו סגורים לחלוטין. הוא נתן להם הרבה מאוד זכויות, בעיקר לאנשים. יחד עם זאת, בואו לא נשכח, הבן אדם הזה הוא רודן, הוא הוציא להורג, הוא רצח בדם קר עיתונאי שעז למתוח עליו ביקורת. גם בזמן שאנחנו עכשיו מדברים, אזרחי סעודיה לא זוכים לזכויות בסיסיות, כמו חופש ביטוי, נגישות למידע, הזכות להתארגן, את כל הדברים האלה האזרחים הסעודים לא זוכים לראות. אבל אנחנו מעדיפים להתעלם מזה, כי אנחנו רואים בסעודיה, ובצדק, כשותפה חשובה ואסטרטגית לקידום הביטחון באזור. אבל בל נשכח, סעודיה בהנהגתו של מוחמד בן סלמן, היא עדיין מדינה שמדכאת את האזרחים שלה, שמונעת מהם זכויות בסיסיות, והמקרה של לוג'ן רק מעביר את זה. ובואו נוריד את סף הצביעות בעניין הזה. גם ארצות הברית מאפשרת לסעודיה להמשיך להתנהל באופן שהיא מתנהלת, ומצקצקת בלשונה מדי פעם, אבל בשורה התחתונה, כל המדינות בעולם סולחות לסעודיה על מה שהיא עושה לאזרחים שלה. מיכל יערי, על האירוע המצער הזה מאוד במדינה שרובנו בדרך כלל רוצים לקשור לה כתרים חיוביים. תודה רבה, מיכל יערי. תודה. בשמחה, מואב. תודה לכם.